נתחיל לסרטט את מתאר המטבח שלנו. לסרטט את הקירות, פתחים, דלתות אם יש. יש לנו כבר תוכנית מוכנה. נעבור לשלב הבא. בשלב הבא נסרטט את התוכנית שלנו במבט על. ניקח את הבלוק של מבט העל שלנו ונבחר האם אנחנו רוצים מטבח פס, רייש או חטא. לצורך הדוגמה נבחר במטבח הפס, נמקם אותו בפינה. דבר ראשון נגדיר את האורך הכללי. אם אתם יודעים אותו, פשוט להקליד את המידה ואנטר, או נמשוך אותו עד לצד השני. עכשיו כל מה שנותר זה להגדיר את החלוקות. 110, פה אני רוצה 70, כיור, פה אני רוצה שיהיה לי עוד 60, פיח, ואני רוצה עוד גדולה, ובסוף אני רוצה למקם את המקרר שלי. ניתן לסמל את החזיתות, ואז אפשר למקם את כל הפריטים של במבט העל. כיור, קיריים, או כל דבר אחר שתרצו למקם. נוסיף מידות. כאן נוסיף גם הערה, איזו חזית זאת. מעולה. יש לנו פה את אותו מתאר שאנחנו יכולים להתחיל לתכנן עליו את החזית. דבר ראשון שנעשה זה ניקח את הבלוק הכללי של החזית. יש לנו מספר ידיות אחיזה. יש לנו ידית אחיזה שמחליטה מה גובה השי שלנו. 3, הדיפולט מגיע ל2. יש לנו את הגובה הכללי של השיש. אם אנחנו רוצים 92, נחזור אותו ל-90. גובה הצוקל 12. ידיות האחיזה האלו בקצוות של השיש הם במידה ותרצו למשל למקם שיש שממשיך ויש עליו כיסא. ניקח את ידית האחיזה שנמצאת בפינה ונגרור אותה לכל אורך התכנון שלנו. יש לנו פה מקרר, תכף אנחנו נראה מה המידה שאנחנו צריכים להפחית מהשיש. אני לוקחת את המידות, אני רואה שפה ברכה לי מידה, כי לא מיקמתי את זה עד הסוף. לצורך העניין נמשיך עם המידות האלו. יופי. אני אקטין את השי שלי עד לפני האזור של תחילת המקרר. אני אפילו לא צריכה לדעת כמה הוא, במקרה הזה אתם יכולים לראות 425 והמקם. יש שני בלוקים כאלה רק בגלל העובדה שבחלק מהבלוקים בפנים יש טקסט, למשל מגירת תבלינים, ואם היינו עושים מירור אז הטקסט היה מתהפך. במקרה שלנו אני רוצה להתחיל לתכנן מצד שמאל. אני אביא את הבלוק ואני אמקם אותו מעל הצוקל, לא בתחתית הרצפה, אלא מעל הצוקל שלנו. ואז אני אתחיל לשכפל אותו ולבחור את החלוקה שאני רוצה. אני יודעת שהחלוקה הבאה שלי היא מגירות. קודם כל תבחרו את סוג החלוקה, ניקח 3 מגירות ואחר כך את הגודל, אחרת זה יתאפס לכם כל הזמן. 110
Enter. נמשיך. אני רוצה עכשיו לבחור כיור. ניקח כיור עם דלתות או מגירות, נבחר חלק קבוע, לצורך העניין. הוא כבר מתאים לי במידה ל-70. נמשיך הלאה למדיח. מדיח אינטגרלי ניקח, יש חצי אינטגרלי ויש מדיח רגיל. הוא גם מתאים לי כבר במידה כי הוא 60. אני רוצה עכשיו לקחת את המגירות כי זה הבלוק הבא שאני רוצה. ונתאים אותו בגודל. אנחנו יכולות להקליד את המידה 120 ואנטר, או פשוט לגרור. למשל, נקרוא עד הסוף. מעולה. החזית שלנו מוכנה. בצד ימין, אני יודעת שיש לי מקרר, נעבור ליחידות הגבוהות. אני רוצה לקחת יחידה שהיא מקרר ועם אפסון מעל. נמקם אותה. היחידות הגבוהות, אנחנו כן ממקמים אותן ברצפה, כי אין להן צוקל. אלא אם כן יש לנו שם מגירות, במקרה הזה אין לנו. ואני ארשום 85 ואנטר, וזה יתאים את עצמו. ניתן לשחק עם הגובה של המקרר. 190, וכמובן שעם הגובה של היחידה שמעל. החזית שלנו מוכנה. ניקח קיריים ונמקם אותם.